לכל כך הרבה אנשים אכפת ממה חושבים עליהם, וזה מעצבן אותי, אוקיי? מבחינה הישרדותית אפשר להבין למה אכפת לנו כל כך ממה שחושבים עלינו. אנחנו מגיעים לאיזשהו מקום, אנחנו רוצים להשתלב. הבן אדם הקדמון, כשהוא היה נכנס לתוך שבט, הוא היה צריך להתנהג כמו כולם, והוא לא היה צריך לא להיות יותר מדי יוצא דופן ולהשתלב, כי בתור שבט, בתור קבוצה של אנשים, היה לו יותר סיכוי לשרוד. אז באופן הישרדותי אנחנו הרבה יותר רוצים להשתלב, ושיהיה לנו, שלאחרים לא אכפת, כאילו, שיהיה לנו אכפת מה אחרים חושבים עלינו, כי זה מנגנון הישרדותי במוח שלנו. אבל ברגע שזה מונע ממנו, היום בעולם שבו, אנחנו כבר לא אדם הקדמון. היום יש כל כך הרבה אנשים בעולם, אוקיי? וכולם, כאילו, יש כל כך הרבה אנשים בעולם, וברגע שהפחד ממה יחשבו עליי עוצר אתכם לחיות את החיים שלכם כמו שאתם רוצים, ולהיות אתם עצמכם באמת, ולא, אני לא אעשה את זה כי מה היא תאמר, ולא, אני לא אעשה את זה כי הם יצחקו עליי, או יחשבו שאני מוזרה, או יחשבו שאני לא יודעת מה, יחשבו כאילו כל הסטיגמות האלה שאנחנו ממציאים עלינו, כי אנחנו רוצים להשתלב, וזה לגמרי מובן. וכאילו, בתור בני אדם, כל אחד רוצה שיהיה לו חברים, כל אחד רוצה שיהיה לו עם מי לדבר, ברור, כל אחד רוצה שיהיה לו מי להיות, אבל השאלה היא, האם אתם רוצים להיות עם אנשים שלא עושים לכם טוב, האם אתם רוצים ללכת לישון בהרגשה שלא הייתם באמת אתם, ושלא באמת ביטלתם את עצמכם, כי זאת הרגשה נוראית, וזה לא הדרך שבה אני רוצה לחיות את החיים שלי. אני רוצה לחיות את החיים שלי עם כמה שיותר אור, ושאני אהיה מי שאני באמת, ושאנשים יראו מי שאני באמת, כדי שאני אוכל למשוך עליי את האנשים שהם באמת מי שהם, כאילו, שגם הם באמת מי שהם, ושמעריכים אותי על מי שאני, ושבאמת מתאימים לי. אני ממש, כשאתם מי שאתם, אתם פשוט, האנרגיה שלכם והתדר שלכם פשוט מושך את האנשים המתאימים. והאם זה אומר שבהתחלה תהיו לבד? והאם זה אומר שאנשים יצחקו עליכם? והאם זה אומר שאנשים יחשבו שאתם מוזרים? כן. התשובה לכל אחד מהשאלות האלה היא כן. מה אתם חושבים? שכשאני פותחת את הערוץ הזה, או מעלה את הסרטונים האלה, או עושה את הדברים האלה, אנשים לא חושבים שאני מוזרה, אנשים לא חושבים שאני איזה משוגעת, ושרואים את הסרטונים שלי ומראים לחברים שלהם, וצוחקים עליי כשהם מראים את הסרטונים האלה לחברים שלהם? כן, אבל אתם יודעים מה? לא אכפת לי, כי אני יודעת שלהם אין את האומץ לבוא ולעשות ולדבר מול המצלמה ולהעלות את עצמם למלא אנשים, ואם כן, אז נהדר בשבילם. נהדר שהם מתמקדים לפתוח ערוץ משלהם ולעשות משהו שהוא שלהם ולבנות קהילה משלהם ולהשפיע בדרך שלהם על העולם, במקום לשבת ולצחוק על אנשים אחרים. אני לא הייתי רוצה לשבת ולצחוק על אנשים אחרים כל היום, גם אם זה משהו שכאן הייתי עושה, אני מודה. אני כן הייתי פעם הרבה מאוד יושבת, מבקרת אנשים אחרים, כאילו, בתכל'ס זה משהו שכולנו עושים, כאילו. אתם פותחים טלוויזיה, אתם מסתכלים על מישהו ברחוב, בכיתה, בואו, כולנו מבקרים באמת אנשים אחרים. השאלה היא, כמה אנחנו עושים את זה, וכמה בתכל'ס אנחנו עושים את זה, ומה אנחנו עושים את זה, כן? כאילו, כשאני מסתכלת על אחרים, באופן טבעי, כאילו, אנחנו מבקרים אחרים, אבל כשאני מסתכלת על אחרים, אני באמת, זה ממקום של ללמוד עליהם, וממקום של לראות איזה שיעורים אני לוקחת מהם, ומה אני יכולה להיות באופן, מה אני יכולה להבין באופן חיובי מהם, מה אני יכולה לקחת איזה ערך אני יכולה לקחת מהם, איזה ערך חיובי אני יכולה לקחת מהם, ואיך אני באמת, ולא בקטע של לבוא ולצחוק, או לבוא עזבו את זה, אני גם חושבת שזה כזה בזבוז זמן. כל עניין ההייטרים וכל כאילו, לא יודעת, להגיב תגובות רעות בטיקטוק, או בפייסבוק, או באינסטגרם, או איפה שזה לא יהיה, כאילו לבוא אשכרה, לבזבז דקות חשובות מהחיים שלך, מהזמן המוגבל שלך כאן, על כדור הארץ, וללכת ולהפיץ שנאה למישהו אחר, או סתם לרשום משהו כדי לעצבן ולהוריד. honey, please, אין לכם דברים יותר טובים לעשות מאשר לשבת ולבקר כל היום אנשים אחרים. כאילו, לא. למה אתם לא הולכים ויוצרים דברים? למה אתם לא הולכים ועושים משהו עם החיים שלכם?
כן, הכי קל לשבת ולבקר, למה הוא עושה 1, 2, 3 ולמה וזו מצחיקה היא, ובוא נחשוב על כמה היא מוזרה וכמה לא. בוא נראה אתכם באים ויוצרים דברים, בוא נראה אתכם עושים את הדברים האלה, אחר כך תדברו. אם אתם לא... If you don't do the action, you ain't got no say, זה הדעה שלי. אם אתם לא באים ועושים את הדברים, אין לכם על מה לדבר. אין לכם... בגלל זה אני גם מאוד קשה לבקר מישהו שלא הייתי במצב שלו, בגלל שאני לא באמת יודעת איך זה, אני לא יודעת מה באמת קורה, אני לא יודעת מה הוא באמת עבר, אז אין לי מה לבוא ולצחוק. בכל מקרה, אז איך אתם מתגברים על הפחד של מה חושבים עליכם? אתם פשוט מבינים זה החיים שלכם. זה החיים שלכם בסופו של יום. אתם הולכים לישון עם עצמכם, אתם קמים בבוקר עם עצמכם, אתם נמצאים עם עצמכם ברגעים שאף אחד אחר לא נמצא, ואנשים שבאים וצוחקים עליכם וחושבים שאתם מוזרים, הם מבזבזים את הזמן שלהם, והם פשוט לא שווים את זה, והם לא מדויקים לכם, והם לא צריכים להיות בחיים שלכם מלכתחילה. חברים אמיתיים לא יהיו חברים שכשאתם באמת באים ועושים משהו שמרגיש לכם טוב, ומשהו שאתם באמת רוצים לעשות, גם אם זה הופך אתכם לשונים, וגם אם זה הופך אתכם למיוחדים ומוזרים, וכולם צוחקים עליכם, או מה שזה לא יהיה, אם זה באמת משהו שבא מהלב, ושעושה לכם טוב, ושאתם באמת רוצים לעשות, וזה משהו שהוא טוב, גם אם אין לכם תמיכה מאף אחד, כן, מה שאתם עושים וההשלכות של זה יהיה האחריות שלכם, והאחרים יכולים לעץ, אבל הפחד ממה האחרים יחשבו עליי לא צריך לעצור אתכם. כי זה החיים שלכם בסופו של דבר. ורק האנשים שבאמת אמיצים ומסוגלים לבוא ולעשות את מה שהם מרגישים שצריכים, גם אם החכים יצחקו עליהם או לא יסכימו איתם, וזה בסדר שלא כולם יסכימו איתכם, זה בסדר גמור. נראה לכם שכולם מסכימים עם דברים שאני עושה? ממש לא, ממש לא. אני עושה המון דברים שאחרים לא מסכימים איתם, זה גורם לי חילוקי דעות. האם כולם עושים דברים שאני מסכימה איתם? לא. אבל זה היופי, זה השוני בין בני אדם. אם אנחנו לא נבוא ונהיה מי שאנחנו באמת, אנחנו פשוט נהיה רובוטים, כולם בחברה הזאת רובוטים אחד, אוקיי? לאף אחד לא יהיה משהו מיוחד להציע לעולם הזה. ואז איפה אתם באמת? איפה הצבע האמיתי שלכם לחיים האלה ולעולם הזה באמת מגיע? אז אם אתם לא באים ואתם עצמכם, מי אתם? אתם לא באמת מצליחים לחיות. אתם מבינים מה אני אומרת? אז למשל, שאני פותחת את הערוץ הזה, אני תמיד רציתי שיהיה לי ערוץ יוטיוב, אוקיי? תמיד רציתי לדבר למצלמה, תמיד רציתי להשפיע ככה על אנשים אחרים. ומלא זמן פשוט פחדתי מה יחשבו עליי. פחדתי ממה שיחשבו עליי, יחשבו שאני מוזרה, יחשבו מה היא עכשיו פתחת ערוץ יוטיוב, מי נראה לה שהיא, איזה משפיענית, איזה זה, מי חושבת שהיא. אבל פשוט הבנתי שזה החיים שלי, ושאני צריכה לעשות מה שאני באמת אוהבת. ואנשים שמעריכים אותי על זה שאני באה, ושאני באמת אהיה מי שאני ועשה מה שאני מרגישה, נכון? הם האנשים שצריכים להיות בחיים שלי. עוד משהו שמאוד עוזר, זה פתחתי את הערוץ הזה באמת כדי לעזור לכם ולעזור לאנשים, וברגע שיש לכם, שאתם מבינים שהמעשים שאתם עושים זה כדי להשפיע על אחרים, ויש לכם ויז'ן יותר גדול בראש, ושאתם באמת מרגישים שגם אם הפעולה לא נוחה, גם אם זה לא נוח, או גם אם זה לא, אחרים יצחקו עליכם, או אני לא יודעת מה, אתם יודעים שהמטרה שלכם והסיבה שאתם עושים את הדברים היא יותר חזקה מכמה יצחקו עליי, וכמה יחשבו שאני מוזרה, וכמה יחשבו לא יודעת, 1, 2, 3. אם אתם עושים את זה בשביל עצמכם או בשביל אחרים, נותן לכם את המוטיבציה ואת האומץ לבוא ולעשות את הדברים האלה. אלו היו טיפים שלי, אני מקווה שעזרתי. That's all.